בדיוק 10 חודשים חלפו מהרגע שבו הטיול של חניכי מכינת בני ציון בנחל צפית הסתיים באחד מהאסונות הכבדים שאירו בישראל. היום החליטה הפרקליטות, מנהל המכינה ומדריך הטיול יואשמו בהריגת החניכים. האישום הוא חמור, הוא מראה בעצם על כשל מערכתי כל כך רחב, גם בארגון עצמו, גם במכינת בני ציון, גם בכל המערכת, שהוא ממחיש את המאבק שלנו לוועדת חקירה בלתי תלויה. זה קרה בסוף חודש אפריל בשנה שעברה, אף על פי שהוזהרו פעם אחר פעם והוצגו בפניהם תחזיות שצפו שיטפונות בנחלי הערבה. יובל כהן, מנהל המכינה, ואביב ברדיצ'ב, המדריך בשטח, החליטו להוציא את הטיול בתוואי נחל צפית כמתוכנן. התוצאה הייתה מחרידה. זרם מים אדיר שטף את תוואי נחל צפית בזמן שהנערים הלכו בו, ועשרה מהם נהרגו. לאחר האסון המליצה יחידת ההונאה דרום של המשטרה להאשים את מדריך הטיול בהריגה ואת מנהל המכינה בגרימת מוות ברשלנות. אבל בצעד חריג החליט הפרקליטות מחוז דרום לבצע השלמות חקירה והחמירה את האישום נגד יובל כהן. בהחלטתו כתב פרקליט המדינה שי ניצן, במעשיהם ובמחדליהם האסורים, החשודים גרמו למותם של 10 מחברי הקבוצה בקלות דעת, וזאת בכך שהשניים נטלו סיכון בלתי סביר לאפשרות גרימת התוצאות הקשות, מתוך תקווה להצליח למנוע אותן. אני מצפה שיגזרו עליהם את הדין, על כל אחד ואחת מהילדות והילדים בנפרד. זה הייתה כל הבקשה שלי לאורך כל הדרך. כאן וברדיצ'ב הוזמנו היום לשימוע, לאחריו ככל הנראה יוגש נגדם כתב האישום החמור על חלקם באחד מהאסונות הכבדים שאירעו כאן.